steht. Bring dort in die Puschke von die... Noch einmal zu Wochen hast du Artikel an der Mann. Ja, es ist eine schwache Sache, der Riebe. Auf Käfer an. Noch einmal zu Wochen. Was Seid ihr? Dann hast du über Nacht. Ja. Was ist mit der Chila Hashem? Chila Hashem ist groß. Aber ob es ist ein Zitkissen? Das ist noch halb frisch. Das ist ja heilig, was er darf man abgeben, dann die mir Chesh mehr. Wenn ich mir nach Shemai weiß, man hat das gemacht, bei Kavone Chila, und gehabt es bei Kavone Weh. Einige gewinnen der Jorzeit, lernen ein bisschen von den Moire in einem. Einige der Jorzeit von Rabbi Yankiv Yosef, das ist die Rebbe. Und da sagt man Chabo sein, die Breslau mit dieser Quere zusammen. Wir lernen ein bisschen von Moir Einayim, weil das ist der Scheurisch von der Quere. Ja, dachte ich an Moir Einayim, der Scheurisch von Tschernobyl. Das ist der Scheurisch von der Quere. Weißt du, viele das mit der Reusige mit Schikun Sakwire. Ich habe schon helfen, das Schuss dem, was wir lernt. Eilig ist vor ihm. Das Moir ist einer von unseren Rachmen. Und alle Tzadikim. Entschuldigung, kann ich gebrauchen. Oh, sie dort hält das. Ich sage, ob ich sie in S mache, brauche ich vor allem nicht, was der Bianca Josef mit dem David. Sie quer Rebbe ist eigentlich der Josef. Bianca Josef mit dem David. Das ist der Murnam. Ha? Wer ist das? Der Bianca Josef mit dem David. Das ist der Sie quer Rebbe. Oh, das ist der Sie quer. Ja, das ist der Sie Shabbos שלפני הפסח קוירים מויסוי שבס הגודל מפני הנס שנעשה בוי. זה שתי תשכון אור. זה גיבוי תפטור, לפנות ראשי חזל. שתי תת בנסי גימן. אז דרים שאת גייס נמן באוסר לחוידש הזה ויקחו איש סלב ביסוב וסלב בייס. נמוצי גיבן יוד, גיבן שבס. נמוצי גיבן דאבי דזורף עם מצרים. Das gehört mir nach Grüße, was die alle wollen gehen hagen in die Ehen. Ich frage, was ist das die Ziegel? Also wir gehen aus Schächten, noch vier Tage. Die Bechöhrin, und wir kommen zu die Tate, sie gesagt, schweigt, weil Thomas geht dir, mir ein Jahr gewinnen, Moshe Rabbeinu, was er sagt, wird nicht kein. Sie haben gewusst, es geht ein Makas Bechöhres. Der Medrash sagt, dass sie le Makke Mitzrayim Bifchöhrein. Der Rebsch hat gemacht, dass die Mitzrayim haben sich gehaget, eine mit dem Zweiten, mit die Pchöyrim. Die Pchöyrim haben gehagert in Mitzrayim. Die Macke Mitzrayim, die Pchöyrim. Die Pchöyrim allein haben sich geschlagen mit ihren Tates und mit anderen. Haben sie schweigen von ihnen, denn sie sollen sie gar nicht geholfen. Die meisten sind egal, wo sie sich Mitzrayim in jenem Schabbos. Und sie gewinnen nicht, dass sie uns auf Makas Pchöyres. Und oft bin ich Schabbos Agodol, wegen dem Nes wird dort nicht geschehen. So, der Moir hinein. O Inyenu, Shomu Rabbi Seinu Zal, da Medrash, also in die Zeit, wo die Inum jaft ausgeht von Mitzrayim, mit der Samachmem, der Malach, in Stannen, mit Katrik sein. Reboine Shaloylom, wie sitzt das, dass sie gewöhnen, oh, wie darf ich das sagen, du bist Korea, le Messayam. Zoyar steht mehr mefuret, der Malach von Mitzrayim, ruft sich Rahav, und er gestanden, mit Katrik gewöhnen, also ich viel, hat gefordert Adin, sie sein, oh, wie darf ich das sagen, oh,
hat gebringt dem Kapelitsch, wie ist da? Ich hab zwei, Schakoya, Schiene, Kapelitsch. Chazak ואמץ. Schabes Kapelitsch. Ja. Und sie geteinet, allo lo ibde abide zore, allo lo ibde abide zore. Ja, ich hab es aber gelegt, nicht, bescheuert. Sog der Moire nein. Oinienu, שאומר רבי סיינו זל, שעל הים הויו כיתרו כפונאילו ואילו עבידה עבידה זורת. וכי אפשר שאוי ישרוי לא עבידה עבידה זורת חס ושלם עוז. חסמין, תסתכל, מה משגיבל עבידה עבידה זורת? נו, אך שאוי ישרוי משוקויים בחמישים שערי תומה בין הקליפוי, זה שתריך את מזוי הזה, החודש פרש עשי ישרוי. אז הנה זה נגיוון, אם ממתס חילד מסבוסה, זה נגיוון עם הקטנס הדס, ולא יויו יכולים לא בו אל השם יסבורך. לא עושות גוירים גוון, אז הוא משכן צוק מצד המי בשם. זה תפיע, תדעו, אותר גוי שריחס עם פרש השמויס, עבדי מי יפון גולוס מצרים. דה, סויד גולוס מצרים, וכי הדה סויו בגולוס. דה אסל לוקי אביך שצורך לידע כי יש בוירה בורחו, ואם לא יודו מה בוירה בורחו. עובדי מגוון דקית רוגע עבידה עבידה זורך. יכולים לו עם החדשון שישראל לא יהיו עוזו עבידה עבידה זורך. שאם כן לא יהיה השמס ברוך הוא סלם ניסי ודוינים כל כך. קודשו ביכו לא עביד ניסי לשיקר חז ושולם. כמו ישומו חזל, כל הדור ברצרו אל דוימה כמי שיש לו אלוקה, וכל הדור בחוץ לו דוימה כמי שאין אלוקה, ודראי לי כבל שם טוב לגזון, שרתם ועבדתם אלוהים אחרים, גלח ושרתם, ישן עבדתם אלוהים אחרים. אמן שאותה ויניקר ידיה וסרקן, יצב גם פונה עבידה זורך. עיקר הדס, לידע שכל כוחויסו וחיוסו יבוי רבורכו, וסבי תקיף, הוא בא להיכוילס, הוא בא לכויכס כולום, והוא יסבוח מנענע כל הכויכויס, ותקף כשסור מדס, זה נעשה אוי ודה אלוהים אחרים. דין כויכס אחרים, זו לעשה בוי רבורכו. אין לו יש הדס שכל הכויכויס שלו יהיו הבוי רבורכו. זאת אומרת, כל הדור בארץ ישראל דוימן, ארץ ישראל מיינט, רוצה לא אמר, אז דיארצי הוא זיינה, איז איכת ישראל. שהארציו שלו יהיו גם כן ישראל. אריז יש לו אלוהיקה. או ברינה בסריז דו בחוץ לאורץ. אין שכן ארץ ישראל. זה אין ארציו, זה מנתק פני מייבשנו. אז דוי מקימי שאין לו אלוהיקה. אריז חוץ לגבול הקדושה, הרות יש להם דאס. דריבר עם מצרים, דדס, יגיוון עם גולס, יגיוון הקיטרוק. פונה לא לו ועבוד, לא ידע ולזורת. זה עם אחתריך, זה פרש השמו, זה דמו ירעיניים. זה מסבוזיין, פרוסמנטוס. דרגולוס מצרים, דרגולוס פשט ביוקבל לחודש המצרים. זה משחדש גיוון, דמלכוס ונמי, וסערויס דדס ונמי גולוס, דריבריס ויונחו בני ישראל מהאבוידו. דרגע ודה מלך מצרים מגשתור, ויומס מלך מצרים, ויוקו מלך חודש, עומיד נונגים צושריים. פקד, לדחום זכפריין, נות, סגבון השתיקל שבירין דקליפה, ונשתיקל דס, זרויס פונגולס, דמולס, את מנגיקנט עונים צדרן אז דה הרבויינה שלו אלו. לפעדים הם זה נשקדם בכלל. לפעד אפילו נשגשריג, מתגורו נשגיבוס. נאמר. זה המושג אז בין י"ג לשונו ויואי מחוד ואת המן שברדס. נו, נחזרים לפעמים ואתם מחויב במצרס. פעדם זמן, שתית אי מיקחוי מקח, אי מיקורי ממקה. אפילו הקוטמוס זה החוכם, זה החריף, זה הלמדנה, זה העילוי. פונדספינג. זה המושג קוטמוס, זה המושג פונגודל. ביזוד ג' שונו וימחות. סיפלתם נורדר דאז וסיגי תקום הרען עם דימינות. ואיתו ירידו רמח מצסס שעשה לא יססה. אז די חסודים ודי גבורס. די אסס אס חסודים ולא יססה שדי גבורס. לא עושה בסוף של דאז. דאז זה על מול כל וחסד וגבורס. ומילא הקוט נלוך שמחוי במצווה דו ירייסה. הרות נוכל שדם חסד מתנדאז. הרות נוכל שדם חסד בדי גבור ודו סיסדאז. ברגע בסבוד רייצי יום וזה אביל טייצ'ן אדוס מיינט מלך חודו שנשחד שוק זה אירוי סוף. זה כתם יקום עצם דאס. יקום עצם דאס, את מנגיחה פתסידה בו אירוי לו מסורות גזירס. מתארוי סגיעה דמי אפון פחד השם. ממילא מן ארוי ספון קאטס, מיסוי כמו צו גדלס. אלי הנור, מלאך מחוי, לנהל הספורם תגליק את הגויס. גילי נתן לחסידי שספורם דו. זוג דרי לי כרמוי רעיניים, עד הגולוס מצרים, מיינט גולוס הדס, אויב דעבוד אזור, מיינט וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים.
Und der Rebbe stört sehr rausgenommen von dem Katnus Adas. Und hat er gebringt zu Gadlus Adas. Kiswari steht, das ist der ganze Ring von Golus Mitzrayim jeder Jahr. Der Chai, wo du Lirus ist, hat mir Kilo Jotze mit Mitzrayim mit, der rausgenommen von Katnus und zukommen zu Gadlus. Auf dem steht von Kiswari, ist auch mit dem Possig, was steht in Jecheskel, weil die ganze Possig dort ist auf Golus Mitzrayim. In einer von den schönsten Psukim. ועבר אולייך, וערך, מסבויססס בדומייך, ואימא לך בדומייך חיי, בדומייך חיי, זה מבין עם מויכים דקטנס, דברים פשוט כחלך ברינגן הם חיים, וחיים, דאקי אבא יקי, גימטרי החיים, כחלך ברינגן דאס, עבדם שתי דוד ברמשך, ותיר בי, וזה כתוס בדיאגודה של פסח, ובורט נדיד פסוקי ודיאגודה, וגם צי כמונס על פיקי סוערי, ותיר בי, ותיגדלי, ותבואי בעדי אדוין, זה לא שנה פוסק, זה הידה המושל, המגרויס גיבור, הפיקבו למית, המתארעים גינו, מתארעים גישה אין צריק, אין אלו אילומס, במילה אין כלל ישראל, ונזיד הסייד דיור, די נחת מפסח בנח, מוסיגים את היסגית גם זה אחונה, וערב פסח, מדשעה בסגוד לפער פסח, ואחר מדי בדיק הסחומץ ערב פסח, שפט מן הפסח בנח, ואחר מדי חול המועד פסח, שבי של פסח, ודי גם זה ספיר עשרים, אבי שבועס, זה דה מוסק בסביבות נוילה, דימויכן דגדלס, ודימויכן דקטנס, מבוי צחוף מתנאיס. מגיע את הרויס פונדם גולוס הדס וגולוס מצרים, מליקות אמרם, בגדרי ברסך, בוא נגיד, איך? לגנצו גולוס מצרים מס גולוס הדס, לגנצו יציאס מצרים מס יציאס הדס מהגולוס. תראה בזאת הריבה שרייט בן די הגודה בכל רום, ועל הכל מוהר הכבונה. לגנצו זך איזה מוהר הזה במויח, מוהר הזה מכבונה אופצריק. מתיר בי, בתיגדלי, שבוסו לגדלוס. צריק מצריק צו לגדלוס המויחים. עובדם של בניס ניגלו ובניס נסידין להיגויל. זה ידע יום מתנאייס. קום תרופת דר אור וסממח גרויס צריק פקלל ישראל. בניין הרופת עוני בן פרש הסבורים. עוד איך את הגרויס הריחס עובדם מי יפון גולוס הדס. ועדי תוירי זה מרחיד דם דס פון המנשן. וזה גם צריך וסמביל פונוס. וי הזה אז דוקטור נון לפרש הסבור, דוקטור מאיר עיניים, אפשר לא אמר דנוידה, סוי דציאס מצרים, שהדס היו בגולוס ובקטנס, שלא יודו הדס, השולם לבודס, השם יסבורך, בתיינוג, ובמויכים גדולים, פונדאייס אלוהיקי יביכו, דאייס הלא של ייחוד ותיינוג, ויידע אודום, בגולוס מצרים, הוא יודע שולם בקטנס מאוד, עשי מי צר ים, זה יסס מצרים, שהדס, שנמשך מדס החוכמה, הוא יהיו במי צר ובקטנוס, שלא יהיו אצלם הדס הגודל, ביציאס מצרים, שיוצאו ממיצר הים ונסגדל ונשרה בהדס את השם כמו שקוסו וידע אלוהיקים עובדם מוסקלל ישראל פייניק צריך למצרים וסביב הידע אלוהיקים המדימד הם אלוהיקים דידינים ומתוסמרויים הם גיבם שנשרויים הם דעס אלוהיקים כמו שקוסו לפוסק ייחס כמו זקוס בדיאגודה של פסח ותיר בי ותיגדלי שבואו ונשרבו ונסגדלו במויכין ובדעס גודו אלה ודבוירה ברוך הוא בתיינו גזח והזויר שהוא שמחה של מצווה ואבוידה, דה סירוע עשו שיפחה לים של אירוע יחזקאל, שהאבוידה שלו עם אוי שנשרה בהדס, יוצאו מן הקטנס, זאת אומרת, גינו מדינה דמי בשם יותר שמחה, איבליס השם בשמחו, זאת אומרת, סיים את עירה, סיים את שמחה, וגילו ברעודו, זה אין זרברגר מרמז בודו בעריכס, אל תסתול לי נדמה, מגיע את הרויס ונדה מיצר הדס, מגיע את הרויס ונדה מן המיצר קרוסיו, ועל די זה יוצא ממצרים, מיצר הים, שהדס ישרה בביוצא מן המיצר והקטנוס. על די האיחוד הזה, נעשה מיתו כל הדינים, כי הדינים הוא במיצר וקטנוס, האיבים מצרים. שעל די שהיו הדס במיצר וקטנוס, היו גולוס שהם דינים. על די ריבוי הדס, יוצא מן הגולוס וקלוליוס. וכמו יקן, ובכל אודום, ובכל זמן, בפרט וסיכום תיום תפסח. שזה כוונו שם באומר מזל בכל דור ודור. חייב אודום לירוס את עצמי כאילו הוא יוצא ממצרים, בפרוטיוס. פבוס, ולאודום מפיל את עצמי בדעה שלו במיצר ים, ובקטנוס. ועל די זה במוקם דינים. אל תזה זה דין, אל תזה זה מתכעס, מתכבדס, מתמחלויקס. שוור קטן, או כשמקבלו לו בסיירה, שהוא אשר, שהוא מוקם הדינים כנוידה, בסדינים פומלכוס. ועל די הדס, או הומו שמאמין, כפי אשר ביבה בוי. המנש ברינג צחצו צורום מירף ונמי בשן, הברינג צחצו צודרר, אז בוי רואי נופיר די גם צבריה, ומסידות תענוגים, וסביקסח מדבק, זה צוי למתיין, וגוי למחיר, וצוי למבינה, דמיני דינים מסערים, איזה מקשר דהיר, צוי למתיין, ונמתוק עם הדינים בשור שום, אין הדינית הכלו בשור שום, תסיבי מוקם גילה, שום תאיר רעודו,
רוצה לא אמר שצורך שתאירה עודו, שהוא האירה במוקם גילו, או שרוף ומצוסים חסלי, שמקשרו בוי למתיינו גלדי הדס, וטלה למעלה מוקם שאין שום פעולה סדינים, אפילו סדינים מסער ממנו, או בתוסיקו לא ירחמים, סוי למסימחה. דרך חוב הסדס, דו זרוף צריך יציאס מצרים. דו סמר, יחזיר, עריר, מויר עיניים, עם דבורים, עוני פרש הזבורים. נביא לאומרד נפוסיק, רב לכם סוי וסעור הזה, פנו לכם צופוינו. ראה שזו תנית ברוח מזרוחס, מן הדורם לצופוין. נביא למס בו זיין, הצופוין הסדינים. דאפוס אלס מלס עצו מזרח. נס אלס מלס עצו דמי בשנוף צוריק. בן המנש, גיטה ריין, הרי אתה אומר בריך, יש פטר וייטר. על די זה, כשנויפה לקטנוס ולמיצה מוקם הדיני וחוזרו לגולוס, כי סוד כל הגולוס, עדי שעודם נויפה לתוך הדס, המיצה והקטנס. שאויבדים את השם בדס, קוטם מאוד בלי תיינוג, ונשאור עם תומד למטו מוקם הדינים. תוסי כל רויטפאו יסיגו בין המצורים, פבוס יסיגו על כל רויטפאו, במפעל תרן עם מיצורים, עם מיצר הדס, עם קטנס הדס. מדורדם, פלירת מנהלס דינג. אני בזוק את השבש, זה למון מתון את טויבו יש לי בבייס גנוזה ושבש מול אליך ואודיום. ושתי תחזל כל המענגס השבוס, נויסנים לו ינח לו, בלי מצורים. ופורצתו יום מובו קייד מוצפוי נובו נגבו, אונקים מיצר הדס. שבש זה לא דס, כי אני השם מקדישכם. שבש זה, שבש זוק תריז ריבוי הדס, במויכים גדוילים וטיינו גודוים, כשוירש השבש הוא טייני גרוכני. אלה דינים ועושים למשוך עם אוי למהירה ורניס אלה במוקר מתיינו דרותנו כשבוס שבס ישאלי אלה הדיבור שבתיינוס גודויל ומילה ורטנים תקלס דין ועושים מתון לגדוילו יש בבייס גנוזאי זה תלפי קבול את בייס הגנוזאי מזדס הדס גונוס בפומה דמלכי על די הדיבור כמן ערוב מצודי איכה פלצר דוסי גונוס וצופון בהדיבור עובדם שתי איתלו דס כי אני השם מקדישכם על די השבס כמצוק ומצודס גודויל דריבר כל המענגס השבוס, נויסים אנחנו בלי מצורים. הון כשום מיצר, הון כשום גבול, הון כשום מיצר הגולוס, פון גולוס מצרים, אז כל הגוליוס נקרוי מצרים, על שם שהם מציירים לישראל. דריבר פירטרו, זה סירב לוחם סוי וסור הזה. ריבו ידס, את צוקומן צודם, אז את כן אמה לזה, אל צורח מזרוכיס, זה סידה אור, את נמן שיינן, דורי רגונוס, דורי רדס, תנו לכם צופוינו, מתנמד דעה לעניונים, ועושים מרומז עם צופוין, עם דינים, מתעל צמר לזה, צריך צודי מייבשנו. לא עושים בעריך איזה פרש הסבורים. אני רוצה לתת לדעו עם פרש הסב איכת. פרש הסב בדרך כלל, קומטוס עלי יור שבס הגודל. עלי יור. סייד נעשי, האיבר יור, איזה פרש הסזריע, אבל בדרך כלל פרש הסב. טוב, אבל זרוף מול השבס הגודל, זה מחובה בדברת הזה, אני עם פרש הסבורים. ושבס, אותה כוח, צונמן המנשן, ונמע רויסטם איפה זה קטנס, הם אמרנגן צודי גדלס. אם דירגע וסמנש איפטון צודי רן, אז ידוע הבריר כל אילומי, מעט בשף אני גם צבריה, נפיר לי גם צבריה, איך כן זה איבא גם צוהם, אל צספונם, ונתום מצודו פחודים עובדי ואל דף נסבחה בזיין צודי מייבשנו, אבל גם צעירי, אדם צריך מורפן דם מייבשנו. תום מצודו אבס הנפול, אז אף נסבחה בזיין צודי מייבשנו. אבל אל צספונם, ארד בשף אני גם צבריה. או ברבוי נשלם לא מרנוע אבנם על פי תוירה, על פי הלוכה, על פי מצווה. הרי פשוטים זה לנוע, פשוטי ירושלמי. או סדלית נס הדין, אוף ידע הנוע, וססכן את הנוע, וסיש לנוע הגיע. אבל על פי תוירה, על פי הלוכה. דוסס מדעב זה, נרוי סגים פונדם גד, פונדם קטנוס המויכין, ונצוק ומצוגד לסמויכין. דוסי בניסן, עשיתם לאי גואל. די יש שני מיני גולוס. זדו גולוס כלולי, דוסי גולוס פון כלל ישראל בינו אומויס. יש גם גולוס פרוטי, אצל כל אחד מישראל, שהנשום בגולוס אצל היצר הורה. הנה זה כלל גודויל, שבכל זמן מהזמנים, נעשה תומית כשפה הזמן ההוא בכל שונו, נעשה כמו ישוי בפעם הורישה. זה הרוס את הכלל. זה גיבוי את על פי קבולה. לא, על פי קבולה ידע יסוד. אז כן זך, יש מתודעה למצווה סנור כדי... שזר דרמנן, הסגיוון המול. זה אמס, על פי הלוכה אידסה כזה. אז בקיים פסח והסגיוון יציאס מצרים. האמת שעושה, אל תסזיני, זה יצאה להלוכה. או בדקבול, איזה מגלה, עשה חטיפר הזך. אז אל זוורד גיטו נוחמול. אל זוורד גיטו נוחמול ממש. מקרופת, פרש הסיסרוי. זו כתאיסה בכיסווי האריזל. דרעתר הסביד, אז יצ'וילר. פרש הסבשלח, זו כתאיסים מרומזים פי, פרי יצחיין. שם מיקרו קוידש.
דר יסוד, הקבולת דיקזך, שבכל זמן מהזמנים, תגוין, פסח, שבועס, סוכס, הוא נעשה בכל שונו, כשבו זמן הנעל, נעשה כמו שוי בפעם הראשון. זאת אומרת, מויר עיניים, פרשה סיסרוי, איסה בכסווי האריזל, שבכל זמן מהזמנים, ידע זמן, פסח, שבוע, סוכס, נעשה בכל שונו, כשבו זמן הנעל, נעשה כמו שוי בפעם הראשון. בפסח, יציאס מצרים, בשבוע, מקבלים התויר, וכן בכל זמן. סיניש פשט, אז מותן זין אינו, צוגידן כבוסמו לגיוון. זמן בקורף, וכסווי הרי, סיבות גיטון נוח המון. דרשה שרייט, תדוס פנית, לפנים יזדיק כמונה, שאוסו ניסים לה, ושאינו ביום ימועים בזמן הזה. שנשנו ביום ימועים עם די צייט. נו, אל צבא סגיבן ביום ימועים, ואת נוח המול גיטום בזמן הזה. דרשה שזוק, תדוס את האיין, ושמזוק שחיונו וקיימונו והגיונו לזמן הזה. סביק השחיונו, ושמח זה שחיונו, פנס וסגיבן הפפיון, צריק. אמן שאתה פרוטי שונס, ואת עושה שגיטום ביתם נוח המול. הכמח, שאוסו ננס ביום הזה, בזמן הזה. אבל כן נשמח שחיונו, שחיוני זזח וסיסבו מזמן לזמן. מוסמך מן השחיונו. זו כתב עשי ממיש חויזר ונאור. זו כתב עם פרש אסף, זו כתב מויר עיניים. הנה זה כלל גודוי, שבכל זמן מהזמנים נעשה תומי, כשבו בפעם או ראשון, ואתה סנוח המול גיטון. נוחין, אונו מבורכים. זו כתב עם חידוש. שהגיונו לזמן הזה, ריבה בניסן ניגלו ויוצו מקטנס לגדלס, ונבדה מיינדי גימור זוגן, ובניסן, עשידים להיגואל, ניש נוסי גיוון, נוסי זי נוחמו, דיינו בכל שונו ושונו, כשבו יישא הזמן, יוכלוצס מקטנס לגדלס, כמוי בפעם או ראשון. בפסח יסדרוי ימינה שתיתן זויר, דהיינו שבפסח יסגלו חסודים באוילום, ומפסח יסחי של כל השונו, דהיינו בויסום חסודים שממשיכים בפסח ידע יור מתענאס, באמצעו ססיידר ושאר דבורים שעושים בפסח, איזמם ממשיך ופגן ציור נאי חסודים. זה מוער עיניים, זה כתר חידוש. אה? נאין, זה קבולה. אגן ציור, איזמם ממשיך פונדם. דוסייטר תקיס וערי. עשי השוירש. דרי הקודשו, כתזה יביד דמויח איזה שוירש, היביד הארץ איזה שוירש, די מויאדי השונו זה נדי הארץ ונדי יורסי השוירש, שבס דמויח, די מויאדי מדי הארץ, אין למויאדי השם מזעימי, ודוסי השוירש ונגן ציור. פסח איזה ממשך די חסוד עם הפגן ציור. דמויר עיניים בלצו להגנסי הסגול אוף פרנוס. די בדוקים חדי פסחה. ונמנש, גרי צחצו צום פסח, ונגרי צחצו יצטחוי דש ניסן, הלף ניסן, בייז ניסן, בפרט, יצטם אלרן, פמויר עיניים, יד השוירש וסקבר הרי, מיית דויורצת פרד ביינקב יויסף בן רב דוד מסקבר. מזה נמחה ודוברסל וסקבר צוזמה. תראי לי כרבי, ניקות אמרם, תויר הרי שנון. אגם צא תויר רוב שעבס הגודל, דיזל בברת אבו מויר עיניים. אגם צא תויר, ברב זה כבוס רוצח שעבס הגודל, להיב דה מויר עיניים, זו תראי את החומר. כבוס רוצח הוא שעבס הגודל. ועל שעבס אותה כויח צומם שיר זין, די אשגוח הפרוטיס, די ידי אפונמי בשנס, אל צסבוי רואי לו, ודוז רוצח גודל. דימור הזאת גודל הסתפילה, מי גוי גודל אשר לא ילוקרים קרוי ומיילוב, כשם אלוקין בכל קוראינו אילוב. גודל הסתפילה, לגמור הזוק אלישו, עוד כזוק ספרוני לסגדוילויס, זוק דגמור ובוסי סגדוילויס, אלישו דאובית ברחמאו דאובת, מתפילה תרלס גיפולת על הניסים, מוישה רבינו על הניסים מתפילס, דוסי שבס הגודל, דוסי דסות דרבי דאותי ררי שנוי ללכותי מוהרן, דוס מתפק דרף קטינה עם גמור, מה היגוע? ווסידוס דה רעידת אדמה. הארצית עניש, אותה גזוקת. כשהקדוש ברוך הוא רואה שבונו בני ישראל שרויים בגולוס בצער בין אומויס אוילום, מויסי שני דמויס מעינוב לים הגודויל, ודוס מח דה רעידת אדמה. תראה בתאית שתיים. אתה גם צור גולוס איז גולוס הדס. אתה גם צור גולוס מצרים עם גולוס הדס. ונאמן שעוד דס, נשתוק עם גולוס. אמן שעוד דס, אתה תשכיל איסורי. אל תסבוי רואה לו. אפילו איסורי מובס, וצעצך לשוור איסורים, מדעס כמנס גרינגר מאחם, כל שקיל אדברי איסורי. זה גם צריך גולס איזנור, אם דעס חוסר אותו, מה קוניסו? גולס מצרים איז גולס הדעס, דעי בזה דומו עיר עיניים זאת. אלה ניסים ממצרים, יגמל למען תדע, כי אני אשר. הריימברינג יציג די ידי, אז אל צריך בוי ראוי לו. נרגב וסאום, וסבני ישראל שרויים בין אומו ישראל, מלארץ החוי ספדיגויים,
und um ich soll im seine tachas am mazel wer mir ich tachas am mazel memel ze ne mschruim bezar das dreh tach dreh bei in die gemore favo ze ne mschruim bezar weil mir seine bein um ich soll und wer euch gib ich tachas am mazel sein mir mit zar mit die surim dem uns was wird ad reib stabil und zrat even so der reib ste לאוסיד לובוי את זין שומיים חדושים, ארץ חדושו, יש לי תנך. סיצבן, אלה מזולויס, אלה כויחובים, אל צבן עיניי. סיצבן, גלה ואונדה אשגוכה פרוטיס. דרי בשתו ממשיך הענוגף ולאוסיד לובוי אוף איצטר. דוסיז, ענן דמויס, דמויס את הכוח העיניים. גימור זוג, מויר אינוב שואל לך אחר הדמויס, זוג דיבור ישבס. מויר עיניים, מויר לך אחר הדמויס. תתררן זה נחלקי ראוס. דרי בשתו קבי אוכל ונענם דמויס, ונראה פטרן ים הגוד, זו כדרה בעזהו, ים, ידי צורס ודיגוי מחרונס. הנה אור השויים קיים ניגרוש. על אסור צער, מתיסור ומתאגמס נפש, וסגי תרי ברוב כלל ישראל, בכלולי יזדם גולס, בפרוטי סגי תרי ברוב, אז איפי לידי שנשום, וסגי גם צבל, ובפרוטי פרוטי סגי תרי בר, אוף ידי ידי שנשום, ומתא יצר אורה, וזה פי מקטון המוצ'ט, ודרי בשתו ביל, ברינגן, המנג'ל הרויס גפונדם, פוניצורס מדיסורים, זוכתם, אל צטולו אינדס. aber bist doch beine um soll was ich kindas zu dreibst der mann sag sie seiner los ist glaube der mann sag sie seiner moschiach sie sein benis nasid in leigoel also ich gehe las mit rein gebe mir das also sie sein los ist glaube ich ein weiß na sag ich nicht wenn ich flois be klolis be protes be prote protes los ist der dreibst der ist mamschich au du los ist glaube auf itster das ist er nimmt deine eigen und er macht darauf zwei mois und er warf rein in dem jam beine um soll הראשויים כיום נגרוש, ואות ניסויר באונס די אמונה אין אשגוכה פרוטיס ונטפילה, זה אני מרוי סקין גודויל. תראה בזוג דוסי בשט, בחיסקי אשתית, וייף כפחי גודויל, בדוביד המלך שתית, עד, ביובי דוביד עד כאיגדיל, זוג דגימור איגדיל בבכי, ואיגדיל, גודויל, נמצא פומחיה, ואני דרגב וסמיר ויינן, וזוג רבוינה שלו אלו, מרום שנשכן כויחס, אז הביא כלל ישראל לביצרים, מתגשריגן כוי לסוברוקי, ויצעקו ויזעקו ויעונחו, מתגימחת כוי לסוברוקי, מתעתרתי ואונד שינבק. יו, דוסות מוירר גיוון, הדרי בשתזת אז בונוב שרויים בצער בין אומו ישראל אלו, לקטר הרעין זיין אידן, זיין חלקי הראו, זיין השגוכה פרוטיס בים, המזון איצטר כן אינו מה שייכס מדם לא עושה דלורי. אמן שיתון סותרם, הדרי פשוט בשף נדיבל. דרים שתברגן אגם צה גאולה. כמן דוחי צזכי חדבן אצויהם. ונדרגע בו סישטרק צח די אמוני נאמן שאמוני נשגוך הפרוטיס. ונריפטון צווינה, נריפטון צודבנה מתוך פחיה. ורט, שבס הגודוי. שבס את סגרסר הרכויח. נקס תמונס, תסגמצות, תסגמח את הרידת האדמה. אה, גנקס, בסגילה נתה כ... מה? אה, ראית, בסגילה מתון. סגבן, איצטר, די צייק? אור רבוינה שלול למולנו, נסיץ תרחת, מח יצטרה רעידת אדמה עם איראן. למה צגבן היפה, מפושקימה. זולזן הרעידת אדמה, עבור אונטדם ויסוס דוד, דם אטום. אונטדם קור האטומי. מח הרעידה, נשקי רעידת אדמה דוין ארץ ישראל, נשקי רעידת אדמה מדי פרשס ורבלייזה ברלנד. זולזן רעידות אדמה בדיגויים. אז היה רעידת אדמה, רב זוק, מה יגועה? תראה בזוק נמאס בו, דוסמית הרעידת אדמה, דוסמית הארצת הנשת. אבל הארצת הנשת מגלה, הוא סדה בו יחוי לו. מה זה הארצת הנשת? תראה בשזוק, תמח תוכניות, הערעים. גימי רסקונדה, גימי רסקונדה. הארצת הנשת בדרך כלל, איזווייני כפונה מינות. איזו מזה, סחמו לדור ראשי משנה, סחמו לדור, אבל בן קיימן שגיווני כדי הארצת הנשת, חושב קיימן ליג'י אבל חוגרת פור מנשן, אבל חבירים מלוס אנג'לס, סגבי ניקסה דכת מלוס אנג'לס, אי, דכת מלוס אנג'לס, אשתית לרעידת אדמה. או בסידו פלצת זה ממהר את הרעש. הוא עושה שטר כרעש, זה הרעש, ברעידת אדמה ידוע הרעש. זה הרעש מפחיד מאוד. הוא עושה, זה לא מבין לי כפונה מינות. הוא עושה אי פצחון, הוא שוקל, הוא פלוצים זסטר, הוא, נו, בואי ראוי לו, כן, כן, נשתל, עושה שקים ביטחון מגאון, שכן das ist mir gar nicht die Größkeit für den Eberschnitt. Sagt der Rebbe dort, die teure Reishnuni likute Moharan. Schabes Agod, lo takoyach zu Moire, seine Reidat Adama, auf Aifem, was die Iden sollen herausgeben von dem Golus bein Arakum. Wie er sagt, sie do Golus Kloli, sagt der Reiliker Moire, nein, do Golus Proti.
הנה, זה כלל גודל, שבכל זמן מהזמן הבאת לך ניסויר, ויל מאויר הזין, דם חוידש ניסן, ויל מאויר הזין, דם שבס הגודל, כדי צומם שזין דיחסודי, בוס פייסח כמם שזין. זוג דם מאויר עיניים, פייסח כממם שזין חסודי פון פרנוסה. דריבר, זוג דם מרום איזה חזל, די מישנה זוג, בפייסח נידוינים על התבואה. פייסח is מדן of the תבואה, of the כמח, of the parnose from a mention. דהיינו מזוינוס. וכל אויל אמניזם בחס דה הגודל, הזונס אויל אמכולה בטוב ובחיים בחסד וברחמים. אז בחסד דהים אשתית. פסח ורטוס ניסוירו נוח המול, בזכוס יצחוק אבינו וספות נוילה גבירו בפסח. כי באמס בפסח נמשוך עם חסודים על כל השונו. אך אויל אינינו רויוס, שיש מייסים נסו שלפי הניר היינו מצד החסד. טוב, בכל מוקם החסד גונוס בתויכון. מזוינס ומידס החסד, אז זוינס אוהלום כולה בחין בחסד ורחמים, שתית חין, חסד רחמים, מגימת ריח התח. וזה שם הפרנוסה, וזה חסד. שתית זק שמאל חסד, יו? אז זוינס אוהלום כולה בטוי בחין בחסד, כאילו אוהלום חס דוי. זאת תיכת, נוי סן לחם לכל בוסור, כאילו אוהלום חס דוי. ופנימי אס דיקאויסס ונוי סן אסטוף, לחם אסחס, לכל אסחוב, וזה חתך. נוי סן לחם לכל בוסור, כאילו אוהלום חס דוי. חסדו היא חסד דבוב, זק שמאל חסד, זק שמאל יוד קי בוב כבמילו יודים, זק שמאל אין בייס, וגימטרי דלת יוד קוברי שטון בוב סמך אלף. סי חתך וסי דרשי מפרנוס אל עצבי אתם בידה, איס חסד, איס חסד דהים אשתי. יש את לא, אתו גיבו לא אלם השם וחיים בייס עם התורם להשיע, שדו, איס חסד דהים ודו סיד ממשיך פרנוסה. רסך מול, דו סבלו בשין גבורס. ודו עוז דפן, דו סיד פסח נו אלה דיצחוק, אז דדינים שלא אלו בכל השונו. או בסיזה זה חסוד גבורס, וסמיבייס אז הנה ונקיבלת נחסד. בניסי ניגל ובניסי מעציבים מלאי גואל, שידוע כיתרו, אילו ואילו אבי דזורי, כושב במסך ניגלו, אך במצרים מוסו ישראל כל הסדר בלילו כאווי, כצורוסו, כמו שאונו אויסים, והיו מספרים מיציאס מצרים שהיו מאמינים, שבוודא יהיו יויצים. ודוכדי אמונה, דוכדי ביטוחן, ורב שלוי מלישב זוקט, עם לשם שווי ואחלומו, המיתות גידף טסן, מוסניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם. וכמו שר הזכת, אז ברסת הזה. זה פרסר, זו איפר, זה זה. אז חזו אלי בסוי ואז יצא, זיץ במלוכה, במי שוודס, אס, פבולת, מקלכם בידכם, אז זהו, מוס דה עניין. זאת אומרת, שכן תרוס גיפו מצרים נורם מתבוויזן, אוטוטוט, מי שאין נדרויסן. זה סוי דה גולוי, מי שאין נדרויסן. איך מי שאין מתנשתקן, מי שאין מתנפק לך. מגייט. זאת אלה ניסים ממצרים וסמוישת ממשיך בנגן צור גבין גינוג מתאמונה. או ברארויס גיין, בגמוסתו מדרגף ומביטוחו. אז איבדי מאויר עיניים, זו גדו. מתגימח, ציון תקה גרויסר כיתרוג, הלא לא עובדה בוי דזורי ולא לא עובדה בוי דזורי. או בדורדם, וסמיצר גישטרק, מתא אמונה, מתא ביטוחו, מתא קלורקייט, מתא זיכרקייט, מתא אונקי שום סופק, הסיגי זן הנס. ויש גולוס קלולי ויש גולוס פרוטי, דיין אסורם שיש קולך מישראל, ובאויסו מחסודים, מוסמית גלגלי פטסית זיים, ממשיכים בניסנס האסידים לאי גואל, דוכדם איזמם ממשיך דם קויח ונערויסגים פנם גולס. היא באזוק תדה שתי תספורים, אז פסח עליין, דיברת הפסח, איזמרו מז אלה דרי שמס פרנוסה. דפי, דפי אלף יוד, דר סמך דר סמך א' למד, דר פי א' יוד ותיב בגדות דר סמך א' למד, דר איסס עד בש, ודר חס דר חתך, שלי תספור ומקדש. וזה דרים פוקים לכם בפיסח. אז דרים יבוס, דר אבזק נמתוי, תויר א' צווי תכן כלום כתוב מהרן, אז פיסח גט מן הרויס ונטאי וסמומה. פיסח בוא תנים שלך מוער בדס, מביזס מצרים, מביזס הים, המאות אלס דין, מות האמונה, מתי ישגוך הפרוטיס, אל צסדו. תודרי לי כמו מויר עיניים. דם שבס הגודל, אז איבי ליקוטי מה, דו זוג מירה למול. צדיק עם שלום איזה חסך מצווי שזיך. וזה גדירה בספר המידס. המחלוי כסווי של צדיקים, אריס בחינה זריה, אריס בחינה סקצירה, בחיים, אל ייסורי וזר ביניהם כדי שלא יקלקל איזה מחוב. גין שטחיים, מח נשקי לדם מחוב. אלץ, זוג תסיקוור, מתברסלב. אלץ כמל לרנו את זה מקס לרנן, אלה סיקוור הספורם, בתגנץ ליקוטי מרן, וזה אלץ יזמה משאיס. אין לא, זיכר, יש לבר אפילו די אבן שרם. אל סיקוק דירוי סמך לא יקס. לגע וקדי מח לא יקס, אין זית, זוג בידי צדיקים, שלא קצר צבי שנייך, איך בי מקבל בידי הירה ואותו.
Hier hat gute Wörter und hier hat gute Wörter. Sehen von ihr, sollte davon der Herr und davon wissen. Sagt er uns die Wörter. Der ganze Golus Mitzrayim ist Golus Adas. Der ganze Yetzias Mitzrayim ist Yetzias Adas mit der Golus. Und das ist jeder Jahr mit der Neis. Wir gehen in Zeit. Stehe ich Abbasois. Stehe ich in Sforim. Il Moli Shomus Roi. Stehe ich Abbasois. Biad mit Golem. Mit Parshas Vayikum. Mit Parshas Zad. Mit dem Sforim. Sagst du, ich sage dich immer. Die zwei Shabbosois, Shabbos Vayikro mit Parsha Sab, das ist Rab Gamliel, sag Stei Shabbosois, sagt er, was ist Stei Shabbosois? Oder von Purim darf man lernen, oder von Stei Shabbosois? Zwei Wochen fahren ist, aber es ist Stei Shabbosois. Sag Zugritten zu Azar Shabbos Vayikro, sag Zugritten zu Shabbos Parsha Sab, wo ihr sein Rachmim zu bekabeln, Shabbos Agodoin, der Ofen Godoin, der Ofen Emunin Ashgoche Protis, aber gibt von Chomet, das ist Chimut Samoyach, das ist Moichin de Katnes, das ist Teva, ihr sagt, ihr Bnose, Likuta Loches, Liches Tilas Dain Bariches, noch Plätze in Likuta Loches. Arruiz geht von dem Teva, Arruiz geht von dem Chomets, Arayin, ihr sagt, ihr später ihr dem Eure Naim, Chomets bepesach bemaschu, und was ihr Matze mit Chomets, am Asbel Bariches, ihr zel Besach. Sie do, Ashgoche Protis, und sie do, Teva. Gehe Arruiz von Teva. Glei bin Ashgoche Protis, Mischu Yedeichem, Mischu Kru Lochem Zoin, Mischu Yedeichem Me'avei Dezore, Gehe weg von Sartem, Bavadete Beleim Acherim, Gehe Arruiz von Abei Dezore, und der Shabbos gibt dem Koyach. Mit dem Shabbos Agodl, mit dem Leil Pesach, dem ganzen Leil HaSeder, was mit Mamschich HaSodim, was ist wert bei Yomim Moim, בזמן הזה, ממחת השכיון ומזוקת ההלל הגודל, גלי חישול במיירים, was ist בחיצויניס, אחר בפנימיס, בשעס בפנימיס, אחר בחיצויניס בגליל HaSeder, זאת בנוח המולה הלל, אחר נדברים נוח המולה הלל, תוצא החופ את הלל HaSeder, אז גיד אחר הספיר הסועים המתעשבו אס, את ממשר זה הנופונס, בעזר השם, דיגאו לאיכת, וסידף קומן טוב שיניים ג' בפרוטיאס, ואיפה שאתה זוכר זין, הסדבר הגאולה בקלוליאס, ובעזר השם, החלט נעל לביניים. בפני איציק, שאתה עושה את הדירה, ועושה נוחים לאלטר שתות. מיין שטו, ונוח. אז זה יצא גם ליצר בנדר. אז ביז רחוב סלנט, מגיוון די אלטר חויים לפי ירושלים. תראי, בחויים השלישיס, זרו בגלל אני רחוב סלנט, זרו בגלל אני אידון ביז דה אתיופיה, פנדות לאתיופיה לסרו בגלל, נוסי אלטר חויים. מילא דשתו בבוי רבוי נידה ענובי נוח אינדי חוימס. בשעס מתמח הקרום פסח, דף נוח הפסח אין אליך לאלה למנויוב. מה רגנצה מנויים פון חבורס נקודה טויבה. ומתאס נוח אין שתו בדף אסנה. כן זה נמג אסנה איך את אונטר דם דחל פון בעיר בסודה. ואיזה שבאת דף עושה סין השתו. בייס. או בשפטה די הלל, מה רגנצה קום זה צופון דרך. שם של ליטשי דו בערך? סידו אין די אינטרנט, סידו מכזח אין שרגים. שידו הפלט, ועושה איזה בצולס גלד, לקסטה בין פיקדון גלד, וסתום השייך עשו הציג עלי. כן, סקריף מהציג עלי, הייתי דוציג עלך. זה מסקיבקי? אה? זה מבקי, זה ציג עלי? לא, גם זה קבוצה, זה גיב מאכטינג, אז אתה עושה ציג עלי, תום, ציגו את הקום דיבינות. היי בי חבץ, די בר, חיים בוקצ'י, נודות נסך ציג עלך. וזה נווי תפונם, מקראת, אה, אפשר את זיין, בדף זכה איתו מדי אמונה, דו זאת חופץ חיים גזוג, זה מצייר זיין. אז זה יבידים ממצרים, יו, הסורו, קחו לכם, בין תצאו צודי בטן. אני מזוי חזר, אני תמח הקורם פסח צוזמן, תום הגאו לקלולס ופרוטיס בעזר השם. איך אני ז'יינדו, פון אין תחזיין לניו יורק, שבס את זיין לפלטבוש, וסביל את אנגלנד קומן לפלטבוש. ואם זה שתי? הצבי ליכצ'יין, המחת הקידיש פון זיין תוכתר, גבור ועמיד עלי בהם, ושבס נפרי, מזן דורטנך, מפרסן עבור. איך קום מפצריק אבל בעזר השם יסבור, אחמון תגבנך, דינסטיקים נפרי, אופי חד שזיין בעזר השם צריק השיר. הבחנה אני בן הקש יוימה, נאמה למה הרוויכת. רוצה הקודש בורך לזקו ישראל, לפי כוחי ובולם תויר בשם אב. עד אינו איך אופץ למען צדקו, יגדי טוב וידיר, איסגדל ואיסקדש, שמי רבו. ואול מודי